כל הלייב, תום פולונסקי. מצלב אותי כאן חבר של שאטו, ואנחנו ממש לפני תחילת האירוע הקיסריה, האירוע השנתי של עידן, אבל מה שרוצה לדבר איתכם היום, זה על ההודה הזאת בקרן הרים, זה ההודה שאני גדלתי עליה. לא, זו הייתה ההודה הראשונה שהיינו הולכים ולא היה מורה. אני זוכר החבר'ה של עידן, שהיום הם חגורות פרופסור, הם היו מארגנים את ההודה הזאת, והיינו באים, והיינו תופסים כלים, והיינו מביאים כלים מהבית, והכל היה באחריותנו, והייתי מחכה להודעה הזאת משבת לשבת, היינו תופסים טרמפים, היינו נוסעים באוטובוסים, וזה היה השיגרון שלנו בקפוארה, זאת אחד עם השני, ובאמת זה אחד הזמנים הכי טובים שאני זוכר בקפוארה, אבל המפגש האמיתי של קפואריסט זה המפגש בהודעה. אנחנו יכולים לדבר, לדבר עד מחר, אבל מה שמשנה בקפוארה זה הגוף, ואיך שהגוף מדבר, וזה המפגש שקפואריסט יוצר אחד עם השני, מה שהגוף מספר, זו האמת, אפשר להסתיר את זה בשום צורה. אשר. This is not capoeira, or this is not. Someone wants to do a stone and say, no, it's not capoeira. This kick is not capoeira. This jinga is not capoeira. You cannot say capoeira is much more before you've been there, before they've been there. It's, you cannot say it. You can say in my academy, it's not. But you cannot say it's not capoeira. Even with, I will exaggerate and say, even with someone punch or whatever. If in the moment you say it, if I say that, accept it as capoeira, then it's capoeira. Capoeira is, it's not something that no one wrote down what capoeira is. So it's for your own interpretation. To control. Then when someone kicks me with no control, then even if I'm not got really hurt, what I see? He tried to, because he didn't control. He tried to, that he didn't knock me out. It doesn't mean that he didn't want to. אחד היה איזה יום של הודה בווינגייט של הקורס מדריכים, ודיברתי עם עידן אחרי זה קצת, והוא התעניין בעבודה שלי בטירה, ואמר שמה שאני עושה שם זה משהו יוצא דופן, כמובן הסכמתי איתו, והוא אמר ש אנחנו צריכים באמת יותר להיכנס לזה ויותר, הוא צריך בעצמו, הוא מה שממש התלהבתי זה שאמר שהוא בעצמו לא מספיק מכיר את העבודה שלי ושהוא הולך לשנות את זה בעצם ושהוא הולך לחקור אותה יותר ושהדבר שממש ממש חשוב לו זה שאני אביא תלמידים שלי לקיסריה נוער ודברים כאלה וזה היה מין שיחה שבלי הרבה מילים אבל זה היה מאוד משמעותי בקטע של העבודה שאני עושה בטירה, כי אני יודע שזה פשוט משהו שהוא בא עם המון המון מכשולים לאורך השנים, והמילים המחזקות האלה מהמאסטר של הקבוצה, זה היה משהו מאוד משמעותי. Sem distinção de estilo de capoeira, da inteligência, de sadista, eu gosto de capoeira bola, gosto de capoeira regional, gosto da capoeira bem jogada, que é isso que vocês estão fazendo.